אני מתרגש, כבר חולם על זה כבר חודש ימים. משתגע, רוצה כבר להרגיש את המגרש, והלוואי שהשחקנים ירגישו את הלב של האוהדים, ורק בשביל זה ישחקו. ברגע שהם ירגישו, הם יעלו אותנו מעלה. ברגע שלא ישחקו בשביל הכסף. שלא ישחקו בשביל הכסף, רק כמו שהיה פעם, בלי כסף היו משחקים. אבל כולם צריכים לדעת שביתר סוף סוף הגיע המשיח. מי הוא המשיח? ארקדי דמק. ואני מאמין שהוא יצעד אותנו קדימה, יחד עם בורא עולם, שביתר לא תשחק רק בשבת, ובורא העולם ייתן להם את כל הכוח, וינצחו ויקחו את האליפות בגדול. אבל הם משחקים בשבת. לא נורא, בעזרת השם יחזרו בתשובה, ואנחנו אוהבים את ביתר, בורא העולם סולח להם. אני עובד בעירייה 17 שנה בזבל. מה אני אעשה נשמה? בכיף ובאהבה, ואוהב את ביתר. וכשמגיעים, כשאתה בזבל שם ב4 בבוקר... כפרה על ביתר. ביתר וביתר, והזבל נותן את הכוח לביתר. אתה אוסף את הזבל וחולם עליהם? למה לא? למה לא? זה קבוצה שלי, את מי אתה אוהד? הפועל תל אביב. תודה לאל, אז אני אוהב אותך גם. אנחנו עם ישראל. צריכים לאהוב אחד את השני, לא להיות שנאה. שישחקו רק בשביל האהבה, בשביל האוהדים, שעוזבים את הנשים שלהם, שעוזבים את הילדים שלהם, ובאים נותנים פה את הכל. לא, אני לא עוזב, האישה מסכימה לי. היא נותנת לי לבוא לראות, בכיף, כל היום אני עוזר לה, מעודד אותה, משמח אותה. אבל כשמגיע המשחק של ביתר, אני נהיה משוגע.